ורוד. אדום וורוד. עכשיו, ואני לא צוחקת לך כי רוני קבל. לא, שניים. ורוד ואדום. זה ורוד? אבל ורוד ואדום אני אומרת לך. לא, אני לא רוצה עם הראש שלך. וקבל מכות, אני לא יכולה להגיד לך. לא, קבל מכות! מגיע לי. מזל. שתיים בבת אחת, ראית פעם מישהו עושה דבר כזה? לא. זה הכל לנפש. תתפוצץ. לא, שי, אין לי עוד, די. תודה. יופי. זה לפה? לא, הוורוד היה פה. תראו איזה מהירות, יואו. קדימה, קח סלוטר. איזה מקצוע. אדום לפה, קדימה, קום. פעם הייתי קשרן. יפה. יאללה, קום. אני לא צוחקת איתך. לא הגיוני. לא, אין סלוטר. אני באמת שאני היום נשברת. אין, נגמר לי הסולטת, למה? לך שר. נסטי, ארוחה הבאה, נשמה. ארוחה נסטי הבאה. לא, זה לא יתפוס. אני באמת חושב שזה יתפוס. נו די, למה עשית את זה, שי? יש שם סלט תביא בו. תביא את די! לא! די! כבר! די! סלטים מגודלים! היא מתחרפנת. איפה? במגירה שלי. לא, תרים את זה מהרצפה. תרים את זה עכשיו מהרצפה. שי, אני לא עובדת לך. יואו, אני לא צוחקת איתך. צריך לעשות עליהם סרט או משהו. סוף שנה נעשה סרטון של כל הצבים. שי ובטל. אשכרה. לא ככה, אבל... מתעד. בוא'נה, שתשתחרר איזה סרטונים יהיו לך, שי? עברת על הזמן. תחזיק אחד. כשתחרר יהיה לו סרט של שעתיים. לא, די. די, שי, די. יא, גם פה אני קשרה מהלחץ. כאילו, בלון אתה לא יודע מה. ואפילו לא לקשור. די, לא, אתה לא הולך. תרים את זה, תרים, קדימה, תרים. אף אחד לא עובד איתך. שי, אני לא צוחק איתך. אני לא, אף אחד לא עובד איתך. לא, תנערי, מה, נו. תרים. יאללה. בוא נלך.